אין ספור שבילים ויציאה, רושם בתוך יומן מסע, להתערבב ולא להיבלע, רושם בתוך יומן מסע, והיה ומישהו בא אל תסתובב, כי זה תמיד יכול להיות זה שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה. חוגגים לך יום הולדת 70, אבל זו ההזדמנות להגיד לך עד כמה אני מעריך את מה שאת עושה בשבילי ובשביל כל המשפחה. אני רוצה לאחל לך בריאות טובה ומקווה שנוכל להמשיך הלאה לעשות חיים וליהנות גם מהמשפחה וגם את ואני ביחד לא פחות ממה שעשינו בשנים האחרונות. שלום לך מרים יקרה שלנו, המון המון מזל טוב לרגל יום הולדת ה-70 שלך. אנחנו אוהבים אותך מאוד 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 מאוד, ובעיקר גם על הדרך מודים לך על שאפשרת לנו ליהנות מכל הטוב הזה, מכל הנוף הזה כמו שאת רואה אותו פה, של יורד אל מר וטוסה דל מר וקוסטה ברבה, והתאפשר לנו ככה לקחת לעצמנו את הכמה ימים שלנו שקט, והכל רק בזכותך וקצת בזכות סבא דני גם כן, שהוא עזר כנגדך. אבל באמת מודים לך מאוד מאוד מאוד, אוהבים אותך עד אין סוף, ותודה לך שאת נמצאת בחיים שלנו ודואגת לנו ולילדים שלנו ועושה את החיים שלנו להרבה הרבה הרבה יותר מאושרים וקלים וקלים. יאללה אימוש, ביי ביי. מזל טוב ליום הולדתך ה-70. אמנם אנחנו לא בברצלונה, אבל זה הנוף שלנו. זה הנוף שלנו. שימו לב, שימו לב. אנחנו רוצים לאחל לך המון המון מזל טוב. הרבה בריאות. אנחנו מקווים שהעשור השמיני לחייך יהיה רצוף בחוויות. אמן. בטיולים. שרק תהני, תלמדי. תגשימי את כל החלומות, ושתדעי שאנחנו אוהבים אותך ומודים לך על הכל. המון מזל טוב, מקווים שאת נהנית מהיום הזה, מקווים שהצלחנו להפתיע אותך. כן, גם גאיה אומרת מזל טוב, נכון? תגידי מזל טוב לסבתא, ושהחיוך לעולם תשאר צעירה כמו שאת. אוהבים אותך ומעריכים כל דבר שאת עושה למעננו, ומאחלים לך שיהיה לך רק טוב. נשיקות. ביי ביי. ביי. ביי גאיה. גאיה. ביי ביי.
המון המון מזל טוב. אני אוהב אותך מאוד מאוד. תמיד שאני באה אלייך אני מרגיש כמו באמריקה, תנאים טובים, שירות טוב, חום, ואבא. תמיד אפשר לדבר איתך ולספר לך דברים. אני מאוד מעריך את כל מה שאת עושה בשבילי. מת עלייך, סבתוש. לסבתוש היקרה. הכנתי לך ברכה. אפילו לבשתי חולצה של יום הולדת. אני אוהבת אותך, שיהיה לך מתנות והרבה בלונים והרבה עוגות. מזל טוב שתהיה לך מתנות והרבה בלונים והרבה אהבה. אני אוהבת אותך מאוד וגם יום הולדת שמח. מינו פלדמן. שתחלי עד 120 שנה. אני אוהבת אותך מאוד מאוד. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. למיריאם. מזל טוב, דודה יקרה, לגיל ה-70. מאחלים לך הרבה בריאות והרבה אושר. תמשיכי להיות מגניבה וחמודה. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. ליום ההולדת ה-70 עד 120. רק 120. עד 180. בסדר. מרים, אנחנו מאוד אוהבים אותך, הדודה מיוחדת במינך. שולחים לך נשיקות, חיבוקים, שיהיה לך הרבה בריאות, אושר ונחת מהמשפחה המקסימה שלך. מזל טוב. Someone who stands back.